מכאובה ולקשייו של עם ישראל, והיה זה שכרנו. אנחנו התורה נמשכת. כבר התחלנו הבוקר בקריאת התורה מחדש מבראשית, ושוב נקיף את התורה מראשיתה עד סופה. כבר עברו שבע הקפות של אתמול, שענה רבה, יום תיקון הדין, ושל אמש. היום וכמעט מסתיימות גם אלה, ההקפות השניות. אך ההקפות עדיין נמשכות. והיהודים מוצא בהן את עצמו, את חווייתו האישית, את ההקפה שלו. Yeah.